יודע, עם החיוך. מי בליגה מקבל 1,000,000 שקל? 1,200,000? מלא מאמנים. לא יודע. אריק בנאדו. אני חושב שרן בן שמעון, בנאדו מ-15,000 דולר אריק לפחות בנאדו בחודש. ואלישע לוי, לדעתי גם אלישע לוי. רגע, שנייה, ורן בן אני שמעון לא תפריע לו מקבל פאולו באמצע, סוזו תציע. מרוויח שכר של סדר גודל של סביב 400,000 יורו טוב, לעונה. סוזה זה משהו אחר. משהו אחר, הוא מאמן חבר'ה, בן בליגת ציון העל. מרגיש מקופח, תנו לו לדבר. לא, ממש לא, ממש לא. יש עכשיו דקה ו-16, אני מדבר עד הסוף. עכשיו תשמע אני טוב. לא בטוח. אני דבר, אנהל אם את זה תעניין עכשיו, אותנו, אני נדבר אנהל עד את זה הסוף. ולא אתה. עכשיו נראה. תקשיב טוב. נו. תפסיק עם הצרות עין שלך. נו. ימי עבודה היא לא רלוונטית. רגע, מה זה לא אני רלוונטי? יכול להפריע לך מה שנייה? זאת אומרת לא יש לו דקה רלוונטי? ו-16. רלוונטי מאוד. לא נגיד למאיר, לא נעלה. רלוונטי מאוד. לא מה זאת סיימתי, אומרת? לא סיימתי. רלוונטי מאוד. ממש לא, ממש לא. מה, למה לא? משום למה לא? שקודם כל זה פוסל אותו למה לא? באלטרנטיבה אחרת שיש לו. דבר שני, אף אחד לא כפה עליו תן לי להיות רגע מאמן לסיים. לאומי, אף אחד לא תן לי. כפה עליו, תסלח לי. תקשיב לא מקבל רגע. את הטיעון הזה. אתה לא מישהו חייב כפה עליו להיות מאמן לאומי? מישהו הכריח אותו? אני מחוץ למשחק. דבר יפה, כמה שאתה תודה רוצה. רבה. ויתרת? לא, אתה ויתרת? לא, תקשיב רגע. לא, אתה מעלה טיעון, לא, אני משיב מעלה לך, טיעון. אין לך לא, מה אל תשיב. לענות. לא רוצה שתשיב. מה זאת אומרת? לא אתה רוצה, תקבע לי אם אתה- אני אשיב לא, לך או אתה לא לא אשיב לך. תשיב, אתה לא אני תשיב, אשיב אתה לך. תקשיב. אני אז אשיב אני לך. לא במשחק. דבר דברי טעם, אני אשמע אותם עד אתה מדבר הסוף. שטויות, אל תגיד לא לי אם אני דיברת מדבר דברי טעם. טעם. אתה מדבר אני לא שטויות. שומע אותך בלי עד הבנה, הסוף. אז פשוט תקשיב. מאוד. זה הכל. אתה רוצה לא. להיות מאמן? לא, אני לא- למה אתה כבר לא. דואג למאמנים? תגיד לי. לא, הוא מבין אבל את אתה העולם בגילדה הזה, הזאת? מאיר. אתה אנחנו באים בגילדה? מהעולם הזה, מבינים אותו. תגיד. מה זה? זה לא קשור. זהו, בסדר. רמת השרון יורדת או נשארת, בן ציון? מה אתה אומר? מה אתה אומר? אני אומר שיורדת. אז הם ירדו? זה מה שאתה חושב? אם אתה אוקיי. אומר, אני אומר מה שכן. קריית שמונה יהיו בפלייאוף העליון? מה שאתה אומר. אני אומר שהם יהיו בפלייאוף העליון. אני גם חושב. אתה אומר? בגלל שאתה אומר. גם? כן. כן? יפה. כל הכבוד. אין לך דעה משלך. מה שאתה מתיישר אומר, על אני פי- מתיישר. על פי הדעה שלי. רק על פי הדעה שלך, יפה כי היא תמיד קובעת. זה יפה מאוד. אז בואו... ועכשיו אמרו לי שאני צריך ללחוץ לך יד, שאתה כבר לא כועס. אמרו לך. כי אתה... זאת אומרת, אמרו לך. נו, אמרו לך. יש לך אמרו לך. תשובה, נו. אמרו לך. לא, ברזי פשוט כל הזמן, אני מבקש, תשמע, תלחץ יד לבוני. אמרתי לו, אין לי שום בעיה. אין לי שום בעיה. הדבר היחידי שאני יכול לעשות ולהרגיע אותך, פשוט תגוע לך בשיער. איזה פטיש יש.